עושים עבודת פגז. אתם נותנים מסך של אש לכוחותינו. אנחנו שם מתקדמים, אנחנו לא עוצרים. לא עוצרים עד השלמת המשימה. המשימה מתחלקת לשניים. הרתעה בצפון, לחלק מכם הייתם שם, והכרעה בדרום. הכרעה זה חיסול החמאס. אנחנו לא חוזרים למצב שהיה, ובעזרת השם, בעזרתכם, זה מה שיהיה. הלוחמים שלנו שם בפנים, בתוך השטח, סומכים עליכם, עם ישראל סומך עליכם. אני רוצה להגיד להורים שלכם, שרואים אתכם עכשיו, או יראו אתכם בהמשך, אתם שלחתם את הכי טובים שיש, ואתם עושים עבודה פנטסטית, פשוט יוצאת מן הכלל. אז אני רק רוצה להודות לכם, ולהגיד לכם שאנחנו ממשיכים יחד עד הניצחון. עד הניצחון.